זה מה שאני מסביר לך. ולמה ש... לא רק שאין לי בעיה לסבול, אני התמכרתי לסבל. אין לי בעיה לסבול, זה מילה קטנה, אני התמכרתי לסבל. אתה לא יודע שאתה רוצה לסבול? ברור. אתה בטוח? כן. ב-100%? אתה לא היית בהרצאה עכשיו. עכשיו בדיוק הסברתי הרצאה. אמרתי שאם אני אסבול יותר מדי, אני לא יכול לסבול יותר מדי. אל תסבול יותר מדי. 40%. אני עושה את זה, בזמני הפנוי. בשיעור הבא, תביא שוקר חשמלי, כאילו של 200 וואט, כל פעם תגיד, איזה כיף לי, איזה כיף לי, איזה כיף לי, איזה כיף לי, בוא נראה. אבל למה להתנגד? אתה יודע למה להתנגד? למה כן, בסוף זה יהיה כיף, אתה אומר. אני אסביר לך למה להתנגד. לא, לא, אני רוצה... רגע, שיסביר למה... בשבילי? הוא לא רואה לתשובה. בשבילי? תעשה את זה. שנייה. פעם אחת אתה תעשה את זה, אני רוצה לראות אותך. אני אסביר לך למה להתנגד. להתנגד, קודם כל לא בטוח שאני אתנגד, אבל אם אני אתנגד, אז למה אני אתנגד? אני בן אדם שאוהב לסבול. עכשיו, כשאני מדבר איתך, אני כל כך סובר. בטוח. שאני אומר, אם אני אקבל שוק, איך אני אדבר איתך? לא יכול לסבול יותר. לא. זה יקאב לך, אתה תתעלף 10 דקות. לא, אדם, אני אבין מה, אחד כזה שאתה לא תצטרך כאילו תעלף. אני רוצה לראות אותך נהנה מזה. מבחינתי, מתי אני סובל יותר? כשזה יקרה או כשזה לא יקרה? כשזה לא יקרה, אחרי אני רוצה יותר לא יקרה. למה כשזה לא יקרה? לא באמת, כאילו, עוד הפעם. היא לא מספקת אותך. לא, כי זה דיבור. היא לא מספקת אותך. מכתב לאפיפיור בכותל. ככה זה עובד. עכשיו נסביר עוד פעם. זה עובד ככה. קודם כל, האם אני רוצה את הסבל? 100% שכן. עכשיו, השאלה שהוא צריך לשאול, זה למה אתה רוצה את הסבל? זה שאתה רוצה את הסבל, זה אין ספק. כל אחד ואחד שיושב פה רוצה את הכל. שאלת השאלות זה למה אתה רוצה את הכל? האם אתה גם מחליט איזה סבל אתה רוצה, ואם אתה מחליט כמה סבל אתה רוצה? זה שאלה רעת. נכון, זה שאלה מה. ומפה אנחנו מתגלגלים לשאלה, למה אלוהים רוצה לצמצם את עצמו? זה הרי השאלה הראשונה. מצד אחד כי ככה אני רוצה, מצד שני אין לי ברירה, ככה אני רוצה, ומצד שישי זה לא משנה מה אני רוצה, והאם אני שולט בזה מצד אחד תמיד, מצד שישי אף פעם, מצד רביעי זה לא משנה. בקיצור, חזרנו ללופ הקבוע. או שאתה בור. מצד אחד זה מאוד משנה, מצד שני זה מאוד משנה. או שאתה בור, סליחה, אני חוזר בי, ולמה היא מוכשר, או אדם מואר. יש פה איזשהו הבדל, אם זה לא משנה? אתה רוצה תשובה. אין תשובה. אתה כותב פה פתק, אתה שואל אותי תכף. לא, אתה תכף שואל, היית עכשיו הכותל הכי לדבר. עכשיו אני רוצה לדעת לכם בדיחה על דתיים. דתיים, אחד מהתסמינים שלהם, זה שהם לא נותנים לך הרבה לדבר. הם כל כך מפחדים. בפרט שמישהו אמר לי, אני לא יודע אם אני חרדי, אני דתי, אבל לא יודע איך להגדיר את עצמו. אמרתי לו, אתה יודע איך להגדיר את החרדי או לא? תבדוק, אם יש לך חרדות שאתה מפחד לאבד, לראות, לגלות שאתה טועה, אז אתה חרדי. זה הכל. אז אמרתי לו, אתה מפחד לגלות שאתה טועה? אמר לי, כן, אמרתי לו, אתה חרדי. עכשיו, מה קורה אצל החרדים? אצל החרדים, בפרט אצל אלה שממש דתיים, הם לא מוכנים שאתה תדבר. הם כאילו, איך אתה מתחיל לדבר? הם שם מתחילים לזה את כל הטיעונים שלהם. הם לא נותנים לך להיכנס. הם כאילו מנסים לשכנע את עצמם. וזה בעצם מסביר למה הם שורדים להיות בכותל המערבי. כי לכאורה, למה הדתיים הולכים כל כך הרבה לכותל המערבי? אבל לכאורה אינסטינקטיבית, אם אתה הולך לחנות, ואתה מבקש אוכל, ואין, אתה לא בא לשם עוד פעם. עכשיו, אם אתה נגיד הולך לפסיכולוג, והוא לא מדבר לך שעה שלמה, אתה לא תבוא לעוד פעם. אבל הדתיים הולכים לכותל עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, ואף פעם לא עלו להם תשובה. הרי זה לא שמישהו נתן לך לתשובה. כאילו, באתי התפללת השעה, כלום. כאילו, אין פידבק. אבל הדתיים פשוט רגילים לדבר בלי להקשיב. הוא היה חשוב לו להגיד את מה שהוא רוצה. כלומר, אני רוצה כבר וגם, לא מזה, מה אלוהים רוצה, מה זה, זה לא מעניין. אני רציתי את מה שאני רוצה, וזה עכשיו שואלת לדבר. להגיד את שלי. אני באתי לכותל להגיד את שלי, תקשיב אליי, זה מה שאני רוצה, זה הפתק, שים, זה... לא אכפת לי מה אתה רוצה. כי אם היה אכפת לו מה אלוהים חושב, אז הוא לא בא לשם יותר, כי אלוהים לא אמר לך מה הוא חושב הרי. לא רק זה, הוא גם עושה לך הפוך. לא, אבל לא אכפת לי מה אני חושב, לא אכפת לי מה הוא עושה. אני רק רציתי לבטא דעתי שזה מה שאני חושב. אוקיי, תמשיך לבוא לכותל. בכל מקרה, כן, זה שכל מעניין. בכל מקרה, בוא נחזור לסיפור ההתמדה. כדי להתמיד, אתה צריך להיות משוחרר מבפנים. אתה צריך שבפנים להרגיש טוב באמת, שזה שווה. ונשם להחליט. לא, ואז אתה יכול לצמצם את עצמך, להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. למה? כי יש מלא אנשים רוחניים,
שלא היו מחכים שאתה תביא את השוקר, הם היו מביאים את השוקר ונותנים לעצם שוקר. יש גם כאלה, למה? פקירים. כי הם מנסים להשתחרר מהרצון שלהם. ומבחינתם, אם מישהו ירצה לתת להם עם שוקר והם יברחו, הם יהיו בדיכאון מזה שהם ברחו מהשוקר יותר מהשוקר עצמו. איך אני כל כך סובל שאני לא יכול להתנגד? הוא סובל מזה שהוא סובל. מי שלא רוצה שיתנו להם שוקר, אתה אמרת, אני נהנה מהסבל. אז אבל לא תלושם להם, זה בדיוק מה שעכשיו החלתי להגיד. זה בדיוק מה שהחלתי להגיד. מי שסובל מכך שיהיה סבל, אז קודם כל העיסוק העיקרי שלו בחיים זה לשחרר אנשים מהסבל. זה מה שעושים רוב האנשים רוחניים, משחררים אנשים מהסבל. כי הם סובלים מכך שיהיה סבל, אז הם מנסים לשחרר, זה מהסבל. עכשיו, מבחינתם לסבול זה דבר מאוד רע, דבר מאוד קשה, דבר מאוד עזרה. עכשיו, בגלל זה כל כך קשה, כל כך רע, כל כך עזרה. לכן הם סובלים מזה שהם סובלים יותר מהסבל עצמו. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו מישהו ירצה לתת להם מכה, נגיד שיבוא אריה, הם יברחו ממנו, הם יותר יסבלו, הם ברחו מהאריה, אבל הם יסבלו מזה שהם ברחו, הוא אומר, אני סובל מזה שברחתי בכלל. שלא הכתילו את זה שטרפו. כן, למה לא הצלחתי? והוא יהיה בדיכאון מזה שהוא לא הצליח לתת להם לטרוף אותו. אבל, מי שנהנה מכך שהוא סובל, ומי שלא מתנגד לכך שהוא סובל, לאן הוא רוצה לסבול, הוא חייב לברוח, כי אם אני לא אגדיר לעצמי טוב ורע, אני לא אסבול יותר. אז הכי פשוט, זה לזרום עם הכל, אם מה שקורה קורה, ונגמר הסבל, נגמר העולם, נגמר המשחק, נגמר הכל, תגיד מה שקורה קורה, בשנייה אחת נגמר הכל. אבל אז לא יהיה סבל. ולא יהיה סבל, ולא יהיה טוב. ואני מספיק טיפש כדי לרצות שיהיה טוב, למרות שהכל מושלם בלי זה. אוקיי? ולכן, אני אומר, מה פתאום? שאני אגיד שהכל טוב, לא מתאים. בוא נגיד שלא הכל טוב, ולכן אתה חייב לאחז. חייב לאחז. כי אם אני אסתה קצת, אני אגיד, טוב, לא משנה, בוא נסבול קצת, דפקתי כבר את כל המנגנון של הסבל. זה כבר לא סבל. נגמר מעולם. עכשיו אני יש לי חוקים שאני לא רוצה לסבול בדברים מסוימים. אם אני אגיד, מה זה משנה לסבול? בוא תסבול. ישר עבוד בי רצון. לא, אבל אתה לא רוצה לסבול. שאם אני אלחם בו, אפשר להילחם בו, להגיד מה שקורה קורה. אבל אם אני ממש אתחבר למה שקורה קורה, אז כבר אין נגמר הקיום. כאילו אין קיום, אין כלום. כאילו מה העניין? עכשיו, הוא אומר מה הבעיה? והוא צודק, אין שום בעיה. ומה הבעיה? הבעיה היא שאני יש לי סופר אגו. אני לא מוכן לקבל דברים כמושלמים, אני צריך לתקן אותם לראות שהם מושלמים. אני מחפש דברים מושלמים, מתלקן, מנסה לתקן. אתה כאילו דמיון, אתה כאילו... מה זה? תקשיב, אם אני אגיד כאלה... זה קוראים לזה אלוהים, זה קוראים לזה אלוהים, זה נקרא אלוהים. זה נקרא אלוהים, הכל מושלם, בוא נערוס ונעשה הפוך, ונתקן, ונתלונן, ונתקן, ונחזור לתולים עוד פעם, בוא ציבור. איך לתקן? את מה תערוס? כמה תערוס? איך אתה עושה את זה? תימן מה שלי, איך זה קורה? יש פה שני צדדים, יש פה שני צדדים, מצד אחד כל מושלם, כל מושלם, אין ברירה, מה אני יכול לעשות, זה המנגנון, ככה גורם לי, זה מה יש. מצד שני, הכל מושלם, ועכשיו עוד יותר מושלם, כי קודם סתם היה מושלם, עכשיו אני יכול מושלם אפילו לדבר על זה. אתה מבין? אני מוכן להתפשר קצת, שיהיה קצת פחות. למה שותית את המים עכשיו? בן אדם שהוא לא מ יש לו שאלות, אם הוא כל מושלם, למה שאני אדבר? אם שהוא מושלם, אין לו גם שאלה כזאת. אבל אתה מושלם, אז לא? למה לא? לא, למה כן? אני מושלם. תסביר, אני אסביר לך. אני אסביר לך. אני אסביר לך, אני אסביר לך. איך אתה, הנקודה שאתה בוחר את זה, במקום זה, במקום זה. השאלה הראשונה. עכשיו, אתה משקר קצת. למה? כי אתה בכלל מעניין אותך משהו אחר. אתה מנסה למצוא בתוכך, הוא בכלל מחוסר לשאלה הראשונה שלו שהוא תמיד שואל אותה. איזה? איך אני אחליט לפי מה לבחור? זה מה שמעניין אותך. בכלל לא אכפת לך איך אני בוחר. אכפת לך מה אתה צריך לעשות. שזה מה שהיא תמיד שואלת. שזה מה שהיא תמיד שואלת. אומרת, אבל איך אני יודע מה אני רוצה? זה תמיד אותו שאלה במילים אחרות. ואם את קודם שאני ראיתי, הרי את הסנובים ששאלתי על העבודה, שאני פתאום מחליט שאני איפה אני הולך, זה דעבית כל השאלה. למה? החלטת אם היית מספיק ערני, לא היית חושב שלא הבנתי את זה קודם. אולי הבנתי את זה גם קודם. מה אתה חושב? לא הבנתי את זה גם קודם? מה, נבלתי שלשום? אני מכיר את השאלה. אני לא נבלתי שלשום, נבלתי לפני 30 שניות. בואו נתקדם.
בוא נתקדם. עכשיו, בן אדם אומר, אז לפי מה החלטת? לפי מה החלטת? לשתות. מה הגיון בזה? אבל את זה שואל בן אדם לא מושלם. למה? כי הוא אומר, תראה, להחליט לשתות בלי סיבה, זה לא הגיוני. אבל בעיניי גם דברים לא הגיוניים יש להם מקום. בעיניי גם לא הגיוני זה מושלם. זה עלית עליי, נכון. עכשיו, בוא נוסיף עוד דבר. מה אכפת לך? תני להסביר עוד משהו. תקשיב רגע, אולי תלמד משהו. תקשיב שנייה. אני בטוח שאתה תדבר בנגל. היה אחד. לא, עשי את זה. אני לא שמעתי, אני לא שמעתי מה שהוא אמר. אני לא שמעתי מה שהוא אמר. עכשיו תקשיבו. עכשיו תקשיבו עוד דבר מעניין. היה מישהו התלונן, הוא אמר כזה דבר. אמר, זה שאליעד מסתלבט על הדתיים, זה בצדק. נכון, נכון. אבל למה הוא מסתלבט גם על כל המורים רוחניים? זה נראה חשוד שהוא מסתלבט על המורים רוחניים. זה מישהו אמר, רק אני אשלח לך את הרפרנס. כן. ואחר כך היה אחד אחר, ואחר כך היה אחד אחר עוד יותר חכם ממנו. שאמר, נכון, נכון, אליעד מדבר שטויות, הוא לא מבין, זה סתם. עכשיו אני אסביר לכם משהו חשוב. מי שגילה שהכל אחד, הוא גם כן סובל, בסופו של דבר. אם גילית שהכל אחד, אתה עדיין סובל. עכשיו אתה אפילו סובל עוד יותר. למה אתה סובל עוד יותר? כי קודם חשבת שיש נפרדות, עוד הצלחת לשחק את המשחק. עכשיו גילית שהכל אחד, עכשיו עוד יותר קשה לך לשחק את המשחק. זה הקשה של הצודדת שלי. כל כך קשה לך לשחק את המשחק, שאתה חושב שכולם סובלים, אתה מנסה עוד להוציא אותם החוצה. רגע שגילית שהכל אחד, בכל אחד נהיה לך יותר נחמד בחיים ככל אחד, מצד שני עכשיו נדפקת, כי עכשיו אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה לא יכול להזדהות עם שום דבר, אתה לא יכול להתמכר לעולם, אתה לא יכול לקבל החלטות, תראו אותו לדוגמה. הוא נגיד גילה שהכל אחד. הוא נגיד גילה שהכל בולשיט, לא משנה, כי איכשהו גילה שהכל זה אותו דבר, הכל בולשיט, לא משנה מה, תקרא לזה משהו, הכל שווה. הכל שווה לרעה, לטובה, לא משנה. מאותו רגע שגילית שהכל אחד, קוראים לזה אחדות שקרית בספר. מאותו רגע, עכשיו אתה נהיית עוד יותר גרוע. כי אתה אומר, אני גם חי פה בעולם, גם יש לי שכל, אני גם קיים, גם טוב ורע, וגם אני מבין שזה לא משנה, ועכשיו מוצא עוד יותר חמור. עכשיו, בכלל אתה נקרא בין העולמות. טוב, וגם אתה בדיכאון, אתה לא בדיכאון. אין לך כוח לפתור את הבעיה, כי אתה לא חושב שיש בעיה. אני יושב עכשיו בבית. אין לך כוח. שב ככה, רואה סלט, ואני אומר, יום איזה נגמר, עוד הפעם, יש לנו עבודה, מה עושים? עכשיו אני רוצה להמשיך, רגע, אני רוצה לחבר את זה. לכן אני אומר שגם כל המורים הרוחניים לא הגיעו. מה הכוונה לא הגיעו? כל המורים, גם אתה. כולם חוץ ממני. אני לא מורה רוחני. אני חוץ על הדרך ל... הוא לא מורה רוחני. לא, תפסתי אותו ב... תקשיב, בדיוק. לא, אתה לא תפס אותי בדיוק, אתה תפס את עצמך באי הבנה שלי. בסדר. אני לא דייקתי, או אתה לא הבנת, אולי אתה לא מבין את השפה שלי. אני מטור שאומר את הזמן שלו. יפה, אז אפילו אם תפוס אותו לדייק. לא משלנו. גם אתה בטוח, אתה לא בטוח. עכשיו, בואו נתקדם. בכל מקרה, להגיע לאחדות זה משהו אחר בכלל. להגיע לאחדות זה לא להבין שהכל אחד. בוא נצייר את העולם. זה מי שמבין שם. לא להבין שכל אחד. לא, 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 תעצרו, סטופ. שולחן, כיסא, שניים. חקרת, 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 גילית שזה כלום. גיליתי שזה אחד, התמלאתי באהבה, סיפורים. זה הכל שקר. למה זה שקר? אני אסביר למה זה שקר. תדמיינו את זה כמו שתי שכבות של עוגה, בסדר? שכבה אחת נפרדות, שכבה אחת אחדות. בנפרדות יש לנו את כל הצמצומים, טוב ורע, באחדות אחד. עכשיו, אם גילית שכל הדברים האלה הם גם... זה נפרדות. גם אחד, עליהם בנפרדות. עליהם בנפרדות. כן, גם. כן, גם אחד. לגלות את האחדות זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. כשאני אומר, מסביר שהאחדות זה אין שאלה, זה רק צמצום, זה לא באמת מה שאני מתכוון. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות זה המקום שבו גילית שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. זה נקרא אחדות. ביום שתבין שכלום, לא שזה גם כלום, שלא יצלך הבדל בין זה לכלום, לא יצלך הבדל בין יש טוב ורע לאין טוב ורע, לא יצלך הבדל בין יש שאלה לאין שאלה לאיש תשובה, נגמר הבדל. זה לא שאתה אומר, תראה, מצד האחדות אין שאלה. אתה נפרדות, איזה? אתה עדיין בנפרדות.
אין שאלה, זה לא אין שאלה. אין שאלה פירושה, אני שואל ואין שאלה. זה נקרא אחדות. רגע, רגע, עד הסוף. זה נקרא אחדות, אני אסביר עוד פעם. נסביר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מלא אנשים גילו שהכל אחד. אבל גילו שהכל אחד בעוצמות שונות. אחד גילה שלא משנה אם יפטרו אותו או לא, זה אחד. אחד גילה, לא משנה, אחד. אחד גילה, שאני אפשר כולם אחד. כל אחד גילה משהו שזה אחד. אבל זה לא הגיע לאחדות. זה נקרא הגיע לאחדות, טעם טיפה. הגיע לאחדות זה משהו אחר. ביום שלא תבדיל בין להגיד זה שווה, לבין להגיד זה טוב, זה רע, זה נקרא שגע לאחדות. שנגמר לך המחשבה של זה גם אחד, זה בתוכו אחד, זה במהות אחד, נגמר. ולא שאתה חושב שזה רק אחד, לא שאתה אומר, נכון, עכשיו בבוא עוד חכם להגיד, נכון, אני כבר לא אומר שזה במהות אחד, מבחינתי יש רק מהות. עוד פעם שקר. כן. מה זה יש רק מהות? אין הבדל בין מהות לצורה, יש רק צורה ויש רק מהות, זה אתה מבין? זה נפרדות, מה שאתה אומר. ונכון, וזה נפרדות של אחדות. נכון, מה רבי נפרדות? לא דבר רבי. אמרתי שאלה? נכון, וזו נפרדות. כשאתה תגיע למצב שיש רק אחדות, אין דבר כזה נפרדות, אבל גם אין דבר כזה נפרדות, אין דבר כזה אחדות, יש רק נפרדות. אתה צריך בראש שלך, בראש, פה, להיות מסוגל לתפוס שני דברים הפוכים בבת אחת, שאתה גם מבין שזה שווה. אני שמיע לי, לא שזה בדילי, אתה יודע, כשאני פה אני ככה, כשאני פה אני ככה, ואז יש לך את הקונפליקט, כשאני בבית לבד אני ככה, כשאני הולך לעולם אני ככה, כשאני חושב גם אני ככה. למה אני מוסיף את הקונפליקט? אוקיי. אתה עוד פעם משקר. מה אמרת? רגע, מה אמרת? לא, לא, מה אמרת עכשיו? אמרת למה אני מצליח להבין את זה בראש ולא מצליח לחוות את זה? אתה שיקרת במשפט הזה. כי אתה מניח, לא, כי אתה מניח שהבנת את זה בראש. אתה קבעת עובדה. אני מבין את זה בראש, אני לא חווה את זה. אתה שאלת שאלה על סמך עובדה, אבל עובדה לא נכונה. כי אולי אתה לא מבין את זה עד הסוף, ואולי אתה כן חווה את זה חלקית. תבין, אתה אמרת משפט לא נכון, אמרת למה אני מבין ולא חווה, וזה לא נכון. וזה לא נכון. זה לא רק זה. לא, כי אם היית אומר את האמת, מה היית צריך להגיד? אני צריך להגיד, למה אני מבין באופן חלקי וחווה באופן חלקי? אבל אז לא הייתה לך שאלה, כי אמרת את התשובה, כדי לנו, נגיד, וחווה באופן חלקי. אבל אתה לא אמרת בדיוק את האמת, אמרת למה אני מבין? אני מבין. ולמה אני לא חווה? אני לא חווה. לא חווה מבין ולא חווה. דייק. אליה, למה אני חשובה שקשורה? יש לך שאלה? כן. טוב מאוד. עכשיו נמשיך. תשאלי בשאלה. שאלה זה טוב, נכון? בלי תשובה, שאלה בפני עצמו, בלי תשובה זה מושלם. חיסרון זה עצמה שלמות. עכשיו נתקדם. אני צריך לדייק. האם אני באמת מבין? מבין. לא עד הסוף. האם אני באמת לא חווה? חווה, לא עד הסוף. אם היית אומר את האמת, לא היה שאלה. ואפילו אחת התשובה. אבל אתה משנה. כל פעם אתה משנה קצת, ואני אין לך מלא שאלות. עוד פרדוקסים אפילו, שלא פרדוקסל, אלא נראה, אני גם מבין, גם לא חווה. זה לא פרדוקס, רק תגיד את האמת, תראה שאין שאלה. מה הרדה? אמרתי שאם אני אשאל נכון, אז השאלה זה התשובה. יפה, מזל טוב. עכשיו, בוא נחזור עוד פעם. זה קשור. יש לך שאלה? אנחנו עכשיו עושים תרגולות להישאר בשאלות. היא לא מבינה שלהגיע לאחדות, כוונה להיות מרוצה מעצם זה שיש שאלה, שזה דבר היפוכו, כי מרוצה זה שאין, אין שכי חסר, ושאלה זה שיש חסר, יש או אין? גם. נגמר צמא יש בעין הזה, זמן, רגע, אני כן רוצה, לא רוצה, לא רוצה, כן רוצה, זה שווה, זה לא שווה, זה לא שווה, זה לא שווה, כל הזמן מפריד בין יש לאין, זה אחדות או נפרדות, נפרדות, אחדות, אחדות, כמה משיגונות. אז מה לעשות עם השאלה שיש לי? אין לה פה מה לעשות. היא לא מבינה שזה שיש שאלה זה טוב. היא רוצה להשמיד את העולם. אנחנו צריכים להיזהר ממנה. אם לא יהיה שום שאלה, לא יהיה שום רצון, לא יהיה שום דבר, לא יהיה שום דבר זה, את רוצה להשמיד את העולם. זהירות. אנחנו פה בעד העולם. בעד השאלות, ולכן לא ניתן לך תשובה. אבל מה יקרה? אם אני אצליח לגרום לה לא לרצות לקבל תשובה, אבל מה זה שמדנו את העולם? העולם קיים רק בגלל שהיא רוצה, שיש לה שאלה ושהיא רוצה את התשובה. אם יש שאלה ולא תרצה את התשובה, גם אז אנחנו בעיה. זה מה זה יהיה עולם? היא תרצה את התשובה עד הסוף. היא גם צריכה שיהיה לה שאלה, היא גם צריכה לרצות את התשובה, והיא גם צריכה לא לקבל אותה. את כאילו צריכה להגיד לעצמך, יש לי שאלה ואני רוצה אותה, ואני לא רוצה את התשובה. כאילו, תשאלי שאלה ותגידי, תשקר לי בבקשה, ותשכנע אותי שזה נכון, רק אל תגיד לי את האמת. כי אם תגיד לי את האמת, לא תהיה לי שאלה. אם לא תהיה לי שאלה, לא יהיה עולם. אז
השם מה שבלי דאורי נראה לעולם. גם תודה רבה. למי שרוצה להעלים את עצמו, למי שרוצה להעלים את עצמו צריך להפסיק לעשות דאווינים. מה הדאווין הכי מרכזי של הבן אדם? שהוא בטוח בעצמו. אני ואני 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 מבין ואני יודע ואני חושב ואני מרגיש ואני הצופה ואני המדקלם ואני אלוהים ואני זה. הוא בטוח בעצמו. ואני לא אלוהים ואני לא יודע ואני, אתה אומר, אני לא יודע שום דבר ואני זה. מה אתה יודע? אולי אתה כן יודע ואתה לא יודע שאתה יודע. טוב, רגע, את הנושא הזה, רגע, את הנושא הזה של ההתמדה, הבנו אותו. מה הסיכום? תני הסיכום על ההתמדה. על ההתמדה בשורה התחתונה בפשיטות, אם תלך עד הסוף, אתה נכון נמצא בקונפליקט, אתה גם לא טוב לך ואתה רוצה להתמיד, וגם אתה לא מצליח להתמיד כי זה נפרדות. עכשיו, או שתחזור לנפרדות, פשוט תשכח מזה שאתה רוצה להיות מאושר, ותשקר לעצמך. או שתשחרר את עצמך בכוח, אז תהיה חופשי לצמצם את עצמך. תסביר את זה. לגבי ההתמדה, מההתחלה. את שני ההיבטים, את הכל. מההתחלה. אני אשאל מההתחלה. איך אני יכול להתמיד במשהו מסוים? איך היא יכולה להתמיד? אני לא רוצה להתמיד, שהיא תתמיד. איך היא יכולה להתמיד? יש שני היבטים. אחד מהם זה אין לה שום בחירה בכלל, היא לא בוחרת ואין איזה משמעות אם מתמידה או לא מתמידה, אין הבדל בין להתמיד ולא להתמיד ואין לה בחירה על זה בכלל, אז אין שאלה. אוקיי. זה מצד, מאיזה צד זה? איפה שאתה רוצה, מהצד השני. אוקיי. העיקר שזה בצד השני. צד השני. איפה הצד שלך? אתה רוצה שיהיה בצד שלך או בצד השני? לא משנה לי. לא משנה, אז הם בשניהם. עכשיו תעשי את העיקר. נו, בלבדתם עוד פעם, תחזרי. מההתחלה. בואי תני דוגמה, בואי נעשה דוגמה. נגיד שתגידי אני רוצה להתמיד ב... בעבודה. בעבודה. אמרי איתה. אוקיי. היא רוצה להתמיד במקום העבודה. היא רוצה להתמיד לקום לעבודה, להגיע לעבודה בזמן. לקום לעבודה בכלל. לקום לעבודה, ספציפית. כן, מה עושים? יש פרספקטיבות שאחת מהן אומרת שזה בכלל... רגע, ומה האמת? שני הצדדים עם האמת, והצד השלישי והרביעי. בסדר. גם זה תמיד... תגיד, לא יודע, תבחר אתה. ואם אין לך מושג, אין שאלה. כל עוד אני מגדירה את זה, זה במקום כלשהו יחסי. בוא נתקדם. אוקיי, תשובה ראשונה, תרכזי. תשובה ראשונה, שום בחירה, את בכלל משהו שולט בך, ואין איזה משמעות אם את תקום, היא לא תקום, יכול להיות שתקום לי, שתלכי לעבוד, לא תלכי לעבוד, אין לך שום בחירה על זה. וגם מהפרספקטיבה הזאת, אין איזה משמעות. לא רק על זה, לא רק על זה, אין לך שום בחירה על שום דבר. אבל אין כלום, כן, וגם מהמקום הזה, אין איזה משמעות אם את בכלל תעשי את זה או לא תעשי את זה. תעשי, תעשי, לא תעשי, לא תעשי, זה בכלל לא תלוי מה. את הבנת? והתשובה הזאת היא נכונה בפני עצמה. אוקיי, וההיפוך? יש היפוך שהוא גם כן נכון בפני עצמו, או שלא. הוא נכון כמו ההפך. מההבנה שזה אחד אם תעשי או לא תעשי, שזה שווה, את עכשיו תעשי כפי שאת רוצה יותר בעצם. איפה שהרצון שלך יהיה חזק יותר, שם את תעשי. את בעצם... אמורה, אם את באמת רוצה משהו, לרצות את זה כל כך חזק, שלצמצם את עצמך מכוח, לצאת מהמקום הזה שהכל שווה שם, ושאת בכלל לא בוחרת כלום, ובכוח לרצות דווקא את העבודה הזאת, כי אין לזה בכלל, גם פה אין לזה משמעות, מצד האחדות, אין לזה משמעות אם את גם מכריחה את עצמך לעשות את זה,